טלוויזיה? אני רוצה לראות טלוויזיה. אני מותח. את רוצה לראות טלוויזיה? כן, אוקיי. אני רואה, אם אתה רוצה להמשיך בלשחק. אני משחק. אני רוצה לראות... You have... נו... אוי, האנגלית שלי מינוס. ואשתי כמובן תעזור לי בתרגום. מה, תעזרי לי. מה הוא רוצה? You have... הוא שואל אותך אם יש לך עוד שחקנים, עוד דמויות. שחקנים. הקארטרס. אתה אכלת או ש... לא אכלתי כזה בגדול. אני מבינה, נראה לי יש את הפרדיות. לא יודע, מה שאמרת לי הוצאתי. I got all jobs. אפשר לעשות עם פרדיות פיצה? כן, זה אותו דבר בעצם. כן. לא, הוא חזר. בסדר, נו, אפשר הכל עם הכל. טוב, אז חזרתי, אני קצת... אשתי מפריעה לי קצת. לא נורא. זה של קראפט, בשביל זה צריך הזמין. מה שקיבלתי עכשיו. לא, הנה. זה מה שנשאר. גמרתי את ההוא. לא לקלל. טוב, אז לא לקלל, אנחנו נשמור על שתיתי, language plays, language, סיימתי, language, מול מי אתה, אני לא ראיתי אותו, לגים, באמת. אני מקליט מסך, חבר מהקבוצה עזר לי, ואני שוב פעם יוצא לי עוד סרטון להודות לו. הסביר לי איך להקליט. את זוכרת שפעם שעברה ששיחקנו באיון וזה עשה לנו מלא תקיעות כאלה ועבד לאט, אז עכשיו זה עובד חלק. אז אני יכול להקליט את עצמי. עכשיו היתרון פה, אני יכול שכן יראו אותי, שלא יראו אותי, להוסיף כאילו כמה מסכים תוך כדי. להוסיף כאילו מסך קטן בצד? מסך קטן, אני יכול כמה מסכים בצד. כן. אז ככה מוציאו את המסך כי הם משחקים בפוקמון. כן, כמו כאלה שמצלמים את עצמם, סתם בפוקימון גו כמו שאמרת, כן, אז אפשר לפצל את המסך לכל מיני. ואז את יכולה גם כן בצד כאילו לשים פרסומת או חסות או כל מיני כאלה למי. אז אתה תעשה לי? אם את תתחברי אז כן, אני אלמד אותך לעשות את זה. לא בא לך לשחק עכשיו? את בטח כרגע באת עכשיו, נכון? אז אין מחתוך. אני עושה סנדוויץ' עם שניצל. מעניין כסף? אז אני רוצה גם? לא סנדוויץ', אני אוכל ככה. ככה בלי סנדוויץ'? כן. טוב, אז כמו שאמרתי, הסרטונים האלה הם כרגע גיימפליי פשוט. מה את רוצה, ממי? בסדר. טוב, בסדר. שיהיה. הטלוויזיה שלי תפריע לכם. או שתשים אוזניות או שלא יודעת מה. אני לא הולך להפתר. אוח. טוב. זה לפה. Time waits for no one. Though I do. Hey there, pal. It's been a while. We'd love to stay till next time. זה דרך אגב, זה המנהיג של הכחולים. זה המנהיג של האדומים. אתם תתקלו בהם בהתחלה. הנה ניסה עליהם קלוזר. איפה זה? זה המנהיג של הכחולים. הנה הוא. המנהיג של האדומים.
ככה תוכלו לדעת איזה צד אתם רוצים להיות. למי שרוצה. מאמין, אם את כבר פה, תזכירי לי בבקשה מה השם של העבודה שלך? וורלוק, הנה זהו, אני כבר שעה 40 דקות משחק עם וורלוק ולא ידעתי ושכחתי מה השם שלו. וורלוק, לא רשום וורלוק. איפה? לא רשום עליו וורלוק. לא רשום וורלוק. בואי תסתכלי. איפה רשום? איפה הנה? איפה? זה וורלוק, זה סימן של וורלוק. נכון. נו. אבל לא זכרתי מה הסימן אמן. לא לנשוך אותי. לנשנק אותי? גם לנשנק וגם לנשנק. גם לנשנק וגם לנשנק. It sounds like time is a luxury. I'll leave נראה it לי שזה to you. הסרטון הזה הולך להיות הכי מצחיק שיש. הנה הוורלוק הזה. את אמרת, אני יודע מה אמרת. אז את יכולה להשאיר את זה ולהוציא את השני, מה הבעיה? טוב, מאמי, אני במטבח פחות טוב. מה זה היה? הוא לא... מצחיק היצור הזה, אה? זה היצור הזה עשה. אבל הוא גם עשה. לא, לגים, לא. נו באמת. את אשמה. כן. היא גם את המחשב שלך. כן, כבר אמרתי קודם שזאת אחת הבעיות במחשבים ניידים שהם לא כל כך חדשים ולא כל כך חזקים, זה יוצר בעיות כאלה. ואני בטוח שיש אנשים שיש להם מחשבים יותר טובים וזה לא קורה להם. מה אני לא למות? טוב? לא לפני שאת מכנה לי לאכול בכל אופן. סתם. לא באהבה. זה נושא לפעם אחרת. השיחה שהייתה בינינו מקודם זה נושא אחר. לא נראה, אני אבל שמח שכל בסדר עכשיו. לא יודע? Your inventory is full. לא, אני לא חושב שזה. Your inventory is full. Your inventory is full. זה אומר שאני מלא בשטויות. אני אבדוק את החרב הזאת, נראה איך היא. כחולה. מה לפתח? לא, זה מה? זה בגלל ששמת עוד ארבע כפרה. מרביצים לי בגללך. זה מוריד, אני לא רמה חזקה פה. יש לי אבן אדומה, יופי. במקום לקנות אותה. וואו, אני כמעט שפכתי בזה כלום. במה? בקולה. למה? זה היה בנמלים. בכוס. כן. לבנות אותך לשטוף כוסות? אז יהיה למד אותך לשטוף כוסות לפני שאת תענה. בואי לא נדבר על זה. תודה.
מסתלבטת עליה? למה את מסתלבטת עליי? לא מותר לך. ממי, תקשיבי, תקשיבו לזה, תקשיבו. תתחיל גם הרעש. הנה, תראי. שמעת? לא. לא אמרת מספיק פעמים נראה לי. מה היה סוגר? לבד קרות, כולך לבונים. It's not working. Your inventory is full. Get ready. Your inventory is full. טוב. אני ארוג אותם, אז הוא מחזיר לעצמו תוציא. אני עוד הפעם אעזור לו לקום. דרך אגב, איפה הכרית הגבול שהיא חיפשה אותה היום? התמיכה הזאת. הכרית. היא חיפשה אותה היום. היא חיפשה את הכרית שלה. אני לא יודע. מה שאני לא יודע? סתם, אותי לא רואים. לא, אני לא עשיתי עם המסך הקטן. את רוצה לעבור? ממי, מה לקחת היום? לא. את נשמעת כמו מישהו ש... לא יודע, אין מושג אפילו איך להסביר לך בצורה. איפה הוא נמצא? איפה אתה נמצא? מסתובבים סביבי לבניין, איפה אתה נמצא? הנה אתה. הנה אתה, יופי. זה נמצא איפה? אנחנו בדרך לשם. אז לא צריך לקחת את זה פה. האמת היא שלא הבנתי את הסקיל עם זה של החרבות, שאני מוציא פה וזורק אותם פה כל הדברים האלה לא הבנתי מה נצא איתם. לפחות הבנתי. אתה כבר שם, זה לא רחוק. לפחות הבנתי מה הסקילים האלה עושים. אבל אני אשתמש בהם. אני כמעט ולא משתמש בהם. A couple of children found. Be careful. טוב, יש לנו עוד... מה זה? אוי לא. אוי לא. אני מת פה. מומיה. מומיה. מה זה? מומיה. Your inventory is full.
האינבנטורי שלי מלא, ואני צריך להעיף את זה כלל, ולקחת את זה במקום. You have acquired a new quest I item. caught sight of a woman dressed in. She had a dark aura. אוקיי, לקחתי מה שאני צריך. Where are you from? הוא שואל מאיפה אני כמובן אף פעם לא מתבייש מאיפה אני רושם is, אוהב, לא אוהב, בעיה שלך. האמת היא מה שטוב במשחקים האלה, במשחקי MMO, שזה לא באמת חשוב איפה אנשים נמצאים. אז פשוט תגידו מאיפה אתם, ואם מישהו בא לו להיות איתכם שיהיה, ואם לא בא לו, ביי. כאילו מה, באמת. בוא נרשום לו, סימן שאלה, תגידו נותר מאיפה. פורטוגל. ברזיל. כן, אני ממש יודע לרשום מה שאמרת, כן, אני יודע. This item belongs to another player. מה לרשום לו? You cannot do that right now. את רוצה להחמיא לה? לא, חשבתי שנדלקת על מישהו מברזיל, אני יודע, לא, תרגי, כן? שאני אפעיל את המצנוע הזה, שאנשים יראו איך את רוקדת? אוקיי, בסדר, אז אל תגיד. כי הם לא טעינות. אתה ביטית אותם? כן. שקרן. אני לא שקרן, אני רק אף פעם לא אומר את האמת. סתם אני יודע. לא. ניסי? תנסי. מה אתה יראה אותה? You cannot do that right now. It's not working. או שאני יותר מוגן ממנו, או שאני לא יודע, בוא נראה מבחינת חיים. כן, יש לי הרבה יותר חיים ממנו, בגלל זה אני לא פוגע יותר. אמי, הוא לא יודע לשחק כמוך, נראה לי. לא כולם כמוך, אל תעופי ממי, רק אל תעופי. אל תעופי, אין מספיק מקום במרחב האנושי. כן, את וורלוק באמת טובה. מה? יותר טובה ממני במה? לא. במשחק? אני אגיד לך מה היתרון שלך. שאת יודעת אנגלית ואני לא. זה היתרון שלך. זאת אומרת שאת יודעת אנגלית. נו, אז אני גם כן, אבל אני גם מסתדר במשחק הזה מעולה. מה את אומרת? תזכירי לי, מי רמה יותר גדולה מי רמה יותר גבוהה? באמת, מה, פרשת או מה? תגידי, אם פרשת, אני יכול לקחת לך את השחקן? לא.
לא. מה? Your inventory is full. הנה, למה אנחנו מתעכבים? אני הולך אחריו, ואני... כן, ואני לא... לא, כי הוא הוסיף אותי לפרטי וזרמתי איתו, אני יודע. אבל אתה פחות עזאזל חוץ לבד. כן, אני... אתה קודם כל ואתה כזה חזר. לא, אני ברמה אולי. לא, אנחנו עושים את אותה משימות, אז לא אכפת לי שהוא פה. ייצור מצחיק כזה. זה הגבעון הקטן הזה, אופירה. לא, היצורים שאנחנו הורגים. וורלוק. הוא וורלוק? כן. ומה אתה? אני בלייד מאסטר. למה? אבל כל הקטע שלו ראיתי אותו משתמש. הוא לא מוציא את השד שלו אף פעם. איזה? כאילו בלי שד. יש כאלה שבוחרים את האלה סוכן. בדרך זה כמו... רגע. אז זה בעצם כמו הספיריט מאסטר באיון, שאני יכול ללחם עם חיות או לקחת את העץ השני של היותר רעל ויותר... אנחנו שיחקנו גם במשחק שנקרא איון, אז אנחנו תמיד נשווים אותו בכל המשחקים. אני שיחקתי במשחק הזה באיון, שיחקתי 6 שנים. לא הפרעתי אותם, לקחתי אותם ככה וזהו. כל המגש. פחות 2. הייתי הולך למגש שלהם. כן, עולים מה לקח לי, באמת, היית פחות צריך, היית קושר פה. בוא נראה מה המצב הסרטון, 23 דקות. תוכנה טובה זאת דרך אגב. כן, היא נקראת OBS. זה לא מה שהיה לנו. זה מה שהיה לנו, אבל הגרסה החדשה. יש לי, מסתבר שיש לי, שהיה לי גם את הקודמת, אבל הקודמת לא הסתדרתי איתה. הקודמת אולי הייתה יותר מסובכת נראה לי. מקודם? עשיתי בקבוצה שלנו, בקבוצה של הבן לד... עשיתי שידור חי, ראית אותו? נכון, כי זה תופס גם אותך. נכון, אז גם בקבוצה שלנו, נכון. אז גם בקבוצה, את השתתפת בסקר? הוא עשה סקר לדעת כאילו בקהילה איפה, באיזה סרבר כולם נמצאים. הרוב נמצאים באבון. כן, אז באבון הל הזה. זה הרוב נמצאים, 31 אנשים. הרוב נמצאים שם. כי זה כביכול הסרבר של האירופאי. לא. זה סרבר אירופאי, האבון. מי הבחור שלי שאמרנו להיכנס לשם? זה שהכניס אותך למשחק. שהראיתי לך את המשחק, אמרת לי וואי מגניב, ואז לקחת איזה מישהו ואמרת שזה הסרבר הכי טוב, ועברנו מסרבר לסרבר. A couple more gentlemen wished. אבל זה לא ברמה. זה כיף לי.
היום? 2, 3. כל סרטון אני עושה חצי שעה. זה הסרטון השלישי או הרביעי. כן, אבל עשיתי את השידור חי ואת הטסטים. אני אעלה גם את כל הסרטונים האלה, נראה לי לערוץ שלי The Order thanks you for your ביוטיוב. service. Perhaps we'll meet again, soldier. Honor shall rule the day. אתה קודם כל שאתה מעלה, אתה צריך לקבל אישור מיוטיוב. לוקח שעה. רק תנמיכי. לא, למה? אני לא, כי זה לא מה שרציתי. על הסרטון שלי, על הסרטון ההוא שהעליתי ביוטיוב, הוא עלה ישר. גם מה בפייסבוק צריך לעבור אישור. ביוטיוב לוקח איזה 24 שעות לעשות סרטון מעל 10 דקות. סרטון מעל 10 דקות. את יודעת למה? כי הם עורכים אותו והם מוסיפים על הפרסומות. לא. סבבה. אתה יודע, PG, גילאים. כן, אם הוא... שפה לא הולמת. שאין בו גזענות, שאין בו סקס, שאין בו רצח, שאין בו כל מיני... לא. אבל שפה תהיה לו... אם יש כללות, אפילו גם תגיד... אל תגידי. כל כללה, אוקיי? לא משנה. מילה אחת, ולא יעשו פעם. לא, אני משתמש במילים נפות. כאילו, לא, זה לא מונע ממך כללות וזה, אבל תוכן בלתי הולם, בוא נגיד. כן, כן. כשיש תוכן בלתי הולם, הם לא יעשו את הסרטון נקודות ופסוק. אני זוכרת שראיתי סרטון של איזה מישהי, שהיא אמרה מה אפשר ומה אי אפשר לעשות. יש מלא קטגוריות. אבל למה לי לערוך? גניבה לזכויות ממי? יוצרים. למה לי בעצם לערוך? למה אני לא יכול לשחרר את הסרטון ככה? אתה יכול, אבל יותר מקצועי תערוך. כאילו יותר... לא יודע. או מקצועי, בסך הכל יש לי 9 צופים, היה לי בסרט זה. לא יודע, לאט לאט, שאני אהיה יותר מקצועי ושהחברים בקבוצה יאהבו בכלל מה שאני עושה. אתה צריך גם להתחיל, אם אתה הולך לעלות סרטונים ליוטיוב, תצליח לך בגוף, בפייסבוק. אז קודם כל נראה אם החברים של בלד אנד סולד אוהבים אותי, אם זה מתאים להם. ואני כרגע סתם כאילו עושה גיימפליי בכללי, כאילו מבינה? פחות הסברים תכלס. רק ככה כדי להשתפשף עם התוכנה. אתה רוצה פיצה? לא, תודה. בא לי הכל היום. בא לי גם זה, גם זה. טוב. אני עדיין מפרתי עם אותו בן אדם. זה סרטון שחתכתי וקיבלתי דיסקונקט. עוד פעם דיסקונקט קיבלתי. למה? טוב, אז הוא אומר שצריך לעצור. חבל שקיבלתי דיסקונקט. אני לא חושבת שזה בגלל המחשב שלי. לא, זה גם היה לי מקודם. הנה. כן, קיבלתי דיסקונקט כמו פעם שעברה. לא נורא. טוב חברים, אני שמחתי ואני שמח לעזור לכם. אני בדיוק על 30 דקות, בדיוק זה הזמן. אז אם אתם אוהבים מה שאני עושה, אני אשמח לתגובות שלכם. אם אתם רוצים משהו שאני אעשה משהו אחר, הסבר יותר ספציפי על מישהו, על משהו, אני אשמח לעזור.
ועד הסרטון הבא, תודה רבה וביי ביי.